אני אוהב פוליגרויד ואתם מנהלים ב-PolyGroיד. תחשבו ותהיו חזרה טובות. אנחנו גונבים את הדברים ששווה לגנוב. גלאי הליכה הופעל. הסלאס. סלאס מערכות לוגיסטיקה. חברת חשמל. גלאי הליכה מוכן. נא להיכנס לתא. גלאי הליכה הופעל. גלאי הליכה הופעל. רוג'ר סלס. מפתח התקבל. זה היה קל. שבעים ושתיים. נא להקליד קוד חיישני טמפרטורה. היי, ג'ודי, מה המצב עם המטענים? אל תאיץ בי. יש לנו הגבלת זמן, מותק. כשזה יגיע ל... רוצה ביצוע נכון או נכון לרגע זה. עדיף גם וגם. אולי טיפה מהר יותר. אמת אה, נמות. אני לא מנסה להלחיץ אותך. חייבים לשחרר את המים. ג'ודי, 72.6. ג'ודי, מותק, מה קורה? זמננו עוזר. ג'ודי. ליאו, יש בעיה. היא לא עונה. ג'ודי, את שומעת אותנו. האצבע שלבע על הלחצן. צאי משם. היא תפוצץ. צאי. לעזאזל עם זה. אל תעזי. חכי. בבקשה. ג'ודי. חייבים לזוז. לא סיימתי. ותפוצץ את זה. זה מה שאני עושה. זה או היא או אנחנו. בסדר, מושלם. בסדר, בואי. יש יותר מדי מים, נכון. ג'ודי, את בסדר, מותק. ג'ודי. ג'ודי. חיישני טמפרטורה מנותקים. ארג'ה. חייבים לזוז. לא. נחכה עד שנדע שהיא בסדר. נהיה גמורים. היא יכולה לדאוג לעצמה. חייבים לזוז. טוב. חייבים לפעול. אגרות החוב בחשפות 2, 3, 5 ו-7. לעבודה. אל תפשל. כן, בהצלחה גם לך. האנה קיים. האנה, את עוקבת אחרי השידורים. חיישני הטמפרטורה בדיוק קבוע. סתם תקלה. טיפלתי בה. טוב. זה בטיפול. קרלוס ואני דואגים לזה. לא. בדרך למטה. בדיוק קראתי לו. לא. זה מיותר, אדוני. המערכת בנעילה מלאה. אבא, בוא. חן, כן, אני באמצע משהו, חבר. תן לי שנייה. לך תהיה עם המשפחה. אתקשר עם כל בעיה הכי קטנה שתצוץ. טוב. אבא. קדימה. המקום מתמלא במהירות. חייבים לזוז. חלפת על פניו. חזור. עשה את זה נכון. חובבן מזוין. חן, כן, כי המקצוען. הוא המטומטם המזוין שירו לו ביד. חן, כן, כשזה ייגמר. לא תראה את המטומטם הזה שוב. או את אשתו. אל תתייחס אליי. אני רק טובה. תחגוג בהמשך. הכספת הבאה. אבה מה קורה? הגיע הזמן. אני צריכה להתקשר. טוב. נזיז את זה ונפוצץ הכל. טוב. בסדר. קומה חמישים ותשע. עכשיו. זה קורה. שייט. זה. ירי. בוא. חכי. מילה עזאזל. הבולשת. ליאו, הבולשת פה. עלו עלינו. זו לא המעלית שלנו. הם לא פה בגללנו. נמשיך לפרוץ. הכספת הבאה. קדימה. פנוי. פנוי. את בטוחה שחמישים ותשע? זה מה שהיא אמרה. משם הגיעו היריות. היטמנה לנו פח. פאק. בואי. יציאה. נזן, בואי נצא מפה. אתה שומע את זה. קדימה, נזוז. נזן, אין פה אף אחד. אלוהים. נזן. שייט. זה משבש אותות. הם משדרים הזנת וידאו מזויפת. סלאס. זו חברת מימון, נכון. במרתף. אנחנו במרחק 60 קומות מהאקשן האמיתי. נתק אותם. את כולם. אני לא מבין למה אני לא יכול. לנשור מביס ולעבוד אצלך. אני נוטה להעדיף עובדי יהיה תואר. אלמד הרבה יותר בתפקיד. תקשיב. אני לא אומר לך מה לעשות. אני רק אומר שההחלטות שאנחנו מקבלים, יש להן השלכות. טובות או רעות הן משמעותיות. חן. כן, חל מה שקרה לך בעתיד. הוא תוצר של החלטות שקיבלת בעבר. שום דבר שתעשה לא ישנה את זה. אז תחשוב על זה. תודה. בוא הנה. תודה רבה, אבא. אחשוב על זה. לא. אבא. מה קורה? הענה, שבודדים אותנו. הכל נראה בסדר. הכל ממש לא בסדר. תוקפים אותנו. תנאה לי הכל. ניפגש למטה. אני חייב לזוז. אמרו להישאר בפנים. תישאר בפנים. מותק, אני חייב לזוז. מי הוא? רוג'ר סלס. שייט. וו. נזוז. שייט. ארצות הברית של אמריקה. לקחתם הכל, נכון. כן. תכף נשלח הכל למעלה. רוג'ר יודע. עוד אחת. אמרת שרק בארבע האלה יש אגרות. באנו כל הדרך לפה, ולא ניקח כל מה שיש. אין דבר כזה, יותר מדי אחטות. החבילה בדרך אליך. מוכן. קיבלתי. אישור. לעבודה. שמור על התינוקות שלנו. רציף טעינה. חדר דואר. אמא תצא למסע קניות. ג'ודי, אני לא רואה את האיגרות. תן לזה שנייה. רק שלחתי אותן. בסדר. תודה. ארג'ה, כבר קיבלת משהו. אני מתחילה להילחץ. אני עדיין לא רואה כלום. טוב. זה מוזר. מוזר. אני לא אוהב, מוזר. חן, כן, גם אני לא. בסדר, הגיע. נהדר. תעמיס הכל. תכף נגיע, ילדון. סיימנו. צריך לזוז. מהר יותר. יש לנו מה שצריך. נזוז. קדימה. הבולשת המזוינת. נמאס לי כבר מאחרי הזה. יש לי כל מה שאני צריך למעלה. רוצה את זה. עשה את זה אתה. כולכם שמוקים חמדנים. ליאו. עוד מספר אחד אחרון. מה זה, לעזאזל? אני לא יודע. זוזו. זוזו, עכשיו. זוזו. קדימה ליאו ליאו קדימה מה קרה? נעשו טעויות. בואי. זו לא התוכנית. זו תוכנית חדשה. שלנו. זה מה שרצינו, נכון? את. אני ומלא מזומנים. אקנה לך שדה מלא פרפרים. חכה. הם יילכדו. תקשיבי. הם דינוזאורים מזוינים. בסדר. בחייך. זה היעד שלהם. שיתבעו, נזוז. בואי. נזוז. הצלחנו. תשק לי. תפסיק. ארג'ה תיכנסי למשאית, ג'ודי. בוא. טוב. ארג'ה, תביט בי. למשאית. אתה מסוגל לקום? קום. ארג'ה, אתה בסדר. ארג'ה, תביט בי. אתה בסדר. קדימה, קום. תיכנסי למשאית המזוינת, ג'ודי. עכשיו. איפה המפתחות המזוינים? בתחת שלי, אידיוט מזוין. ירית בי בתחת. אתה אפילו לא מסוגל לראות כמו שצריך. כמה אתה טוב. אתה צריך להיות נחמד יותר לאנשים. אתה בסדר. בוא. שניכם. הלכו. אתה פצוע. בוא, נלך. אני בסדר. פשוט תלכו. לך. ניפגש למעלה. הצלת את החיים שלי. זאת הבחורה שלי. עזרי לי להזיז אותו. היי. תפסי את הרגליים שלו. קדימה. קדימה. ככה. קדימה. היי, תקשיבי לי. פעלת נכון, טוב. חן. כן. גם ירית לעניין. היי. זה בסדר. הכל בסדר. בואי נסתלק מפה. זה לא מספיק. כל הכסף הזה. מעולם לא דובר בכסף. אבל זה פירס תנחומים די נחמד. אתה ואני פשוט. נתבטל יחד. הבסית תגיע בקרוב. אני חייב לוודא שיהיה לה מה למצוא. נתראה בסדנה. אל תתבע לי. אני שחיין מדהים. סטנלי. איפה אתה? אתה חתיכת תולעת, חבר. מניאק. אם אתה רוצה אותה כל כך. למה שלא תצא לכאן ותילחם איתי עליה? גבר לגבר, סטנלי. מה אתה אומר? אני על רגל מזוינת אחת, חבר. איפה אתה? פחדן קטן. היי. צאי מהמשאית. נמאס לי מהמשחקים, אבה. אחזיר את תרזה. היא איננה. לעולם לא תמצאי אותה. תשכחי מזה. עצרי. היי. לאבא. על הברכיים. היי, אבא. אתה בסדר. רגע, את לא אמורה להיות פה. זה לא חלק מהתוכנית. זה מסוכן. לא, אני יכולה לדאוג לעצמי. היי, האנה, למה את מתעכבת? זאת ליז. הלו. אולי שינינו קצת את התוכנית. האנה, קדימה. האגרות לא יזיזו את עצמן. לא. לא, מותק. את חמה לקחת. את הכל. למה? בשבילך. כי זה היה חזק ממך. ניסיתי להגן עליך מפני האנשים ששדדת. השלישייה היא לא מהאנשים. שאפשר לקחת מהם את הרכוש ולעזוב בשלום. הם ימצאו אותך. הם יהרגו אותך. אבל סירבת להקשיב. אז הגיתי תוכנית. אחזיר להם את האגרות שלהם. בעצם יכבס למענם את הכסף שלהם. זה טיפה מסוכן, לא? לא, מפתיע כמה שזה פשוט. הכל כבר אורגן. הביטוח שלהם מכסה את הנכסים החסרים. הם יוכלו לדווח על זה כהפסד. ולקחת את הכסף לעצמם. העשירים מתעשרים ואנחנו נזכה לחיות. פדקס. עד הבוקר. האגרות כבר יהיו בדרך לאיי קימן הבטחתי הבטחות. לבה, לסטן. להרבה אנשים. לי. אחרי שמצאת אותי. וסיפרת לי מיהו רוג'ר ומה הוא עשה. קיוויתי לנקום את נקמתך. חשותף, כאב. היו לי שבע עשרה שנים. כועסת. כן, כעסתי. אבל היה לי זמן לחשוב. על מי שאנחנו הוא מי שאני. ואני יודעת מי אני לא. לא סגנית הנשיא של רוג'ר. ואני לא האיש שלך שבפנים. אני הבת של ריי ולילי ורנון. רוקת מנועים וחלקי רכב. והבחורה הזאת צריכה. להבין איך זה ללכת בדרך שלה. ואתה, אתה רי ורנון. ואתה תעשה את הדברים הנה לעשות. אז תגידי לי לא. גמרתי לנסות לשנות אותך, אבא. אתה צריך לעשות מה שבלב שלך. הצילו. אני מצטער. אבא, נדבר שוב. כשתהיה מוכן. קראתי לה ללי. תראה לי איפה אתה אמיץ. תראי לי איפה את אמיצה. תראי לי איפה את חזקה. תראה לי איפה אתה חזק. תרגום כתוביות רותי זהרן